איזושהי ציפה להורדה בריבית. רבותיי, דעתכם על הריבית. אני חושב שזה היה איזשהו עניין של עבירה אופטימית במצב שלילי. אני לא הייתי מופתע אם היו מעלים את הריבית בגלל המצב. אל תשכחו, ככל שהאינפלציה עולה, צריכים לעלות את הריבית כדי להקטין את האינפלציה. אין סיכוי שבמצב הנוכחי הנגיד יוריד את הריבית. אני לא רואה מצב כזה, אני כן רואה מצב, יכול להיות שהוא כן יעלה את הריבית במידה מסוימת, כדי לשפוך מים על הבעירה שמשתוללת פה, הבעירה האינפלציונית. הבעירה האינפלציונית, תן לנו קצת, תקמת לנו אותה. אנחנו מדברים פה על סביבות 3%, לא? מה אני חושב שהאינפלציה יכולה לטפס ל6 ו7%. ל6 ו7%? נכון, הגירעון בעקבות ההוצאות העתק הביטחוניות עולות, הירידה ממיסים, הירידה מההשקעות, וכמובן בעקבות ההשקעות ובעקבות המחירה של חברות יורדות ההכנסות שוב פעם ממיסים, הגירעון יעלה. נכון שאנחנו מקבלים מהאמריקאים קרוב ל$40 מיליארד. רגע, סליחה, דורון, תעשה לנו סדר. תקשור לנו בבקשה לטובת הצופים, שנבין בדיוק את הקשר בין האינפלציה לבין הגירעון, לבין הירידה בהכנסות של החברות, וכמובן בירידה בהכנסות של משקי הבית. כמובן, ועם מיסוי שעלה לזה כדי לכסות את הגירעון. השאיפה של המדינה היא כמו השאיפה שלנו, להיות באיזון תקציבי. כלומר, שההכנסות יהיו פחות או יותר שוות להוצאות. בדרך כלל יש הבדל של 2.5%, שזה התחזית של האוצר ושל בנק ישראל. ברגע שאנחנו נמצאים במצב שהאינפלציה עולה על 2.5% לכיוון ה-4, 5 ו-6%, אז ברור שתהיינה עליות מחירים, ואז אין ברירה לנגיד בנק ישראל, אלא להעלות את הריבית כדי לנסות ולחבות או להקטין את האינפלציה. זה המצב היום, אין מה לעשות. תודה. ארי. היום אז ההחלטה, אפשר להגיד שהיא אחראית מאוד, הנכונה, יכול להיות שכן ויכול להיות שלא ימים יגידו. אין לה נגיד כלי אחר חוץ מהריבית. עכשיו, בהתחשב בזה שהממשלה, האוצר יותר נכון, לא בדיוק תומך בצמיחה של המדינה במצב הקשה שאנחנו נמצאים במצב המשק, אני חושב שהריבית כן תרד בסוף, כי יצטרכו להעלות את הצריכה. גלגלי המשק, כן, צריכים שמן לגלגלי המשק, נכון? יש את בעיית האינפלציה, אבל זאת בעיה אחת, בזמנים קיצוניים צריך לעשות פעולות קיצוניות. אני חושב שהבעיה היא הרבה יותר גדולה. אחרי הקורונה ראינו שבארצות הברית הורידו את הריבית לאפס, זה עזר, זה עלה את הצריכה, ואחר כך לאט לאט, עוד פעם, צריך ממשלה אחראית לדברים האלה. אני לא בטוח שהאוצר שלנו, האנשים שם, מספיק אחראים כדי להיות חלק מהתהליך הזה, כנראה שלא, ובגלל זה, זאת הסיבה היחידה שהוא ממשיך במדיניות הסופר שמרנית הזאת, מתישהו זה יצטרך להשתנות, אני חושב, דווקא להורדת הריבית. חשוב אולי להדגיש שהאוצר, יותר נכון שר האוצר, מתנהג בחוסר אחריות. הוא ממשיך להזרים כספים להסכמים קואליציוניים שלא תורמים שום דבר לצמיחה של המשק, כלומר אין השקעה בתשתיות, יש השקעה מאוד גדולה בהסכמים הקואליציוניים. ביום כזה הייתה חובה להסיט תקציבים מההסכמים הקואליציוניים שלא תורמים לכלכלת המדינה, לנושאים שכן יכולים להצמיח במשק. אלה שיקולים כבר יותר מורכבים, נכנסים כבר למדיניות של ממשלה, מדיניות פיסקלית. אנחנו היום נדע